חודש טוב, אנחנו פותחים את הסדרה, מדברים תשובה, ובאמת נדבר על משהו ברמב"ם בהלכות תשובה. הרמב"ם בפרק ב', הלכה א', איזו היא תשובה גמורה, זה שבא לידו דבר שעבר בו ואפשר בידו לעשותו, הוא פירש, ולא עשה מפני התשובה, לא מהירה ולא מכישלון כוח, כיצד, הרי שבא על אישה בעבירה ולאחר זמן להתייחד עמה, והוא עומד באהבתו בה ובכוח גופו במדינה שעבר בה, הוא פירש ולא עבר, זהו בעל תשובה גמורה. התייחסות פה של הרמב"ם היא התייחסות אל העתיד. אדם חטא, ועכשיו יש לו הזדמנות לחטוא שוב, והוא לא חוטא. כל האפשרויות קיימות, כל הכוח קיים, כל האפשרות לחטוא קיימת, והאדם בוחר שלא לחטוא בגלל התשובה, והרמב"ם קורא לזה איזו היא תשובה גמורה. בהלכה הבאה, כותב הרמב״ם, ומהי התשובה? הוא שיעזוב החוטא חטאו, ויסירו ממחשבתו, ויגמור בליבו שלא יעשהו עוד. שנאמר, יעזוב רשע דרכו וכו'. טוב, זה לכאורה בדיוק מתאים למה שנאמר קודם. אבל הרמב״ם ממשיך, ואומר, וכן יתנחם על שעבר, שנאמר, כי אחרי שובי ניחמתי, ויעיד עליו יודע תעלומות שלא ישוב לזה החטא לעולם. הרמב״ם לא מסתפק בזה שיעיד עליו יודע תעלומות שלא ישוב לזה החטא לעולם, אלא אומר, יתנחם על שעבר. פה אני, מדברים תשובה, מדבר על זה שנייה. האם תשובה מחייבת חרטה על מה שהיה בעבר? או שתשובה בעיקר דורשת מאיתנו קבלה לעתיד? אדם יכול לרצות להיות טוב, והוא רוצה מהיום והלאה להתנהג כראוי ולעשות את הדברים כמו שצריך. מה עם העבר שלו? את העבר הוא לא מתכוון לשנות. כל מה שמעניין אותו זה לעשות מכאן ולהבא טוב. והוא באמת מתכוון לכך, והוא יעשה את זה. הוא באמת יקום כל בוקר לתפילה לצורך העניין, הוא לא יקום יותר ב-12. תור תיכוניסט זה מה שהוא עשה, היום הוא כבר לא יעשה את זה. האם התשובה מחייבת אותנו להתנחם על שעבר? אפשרות אחת, ואולי זאת אפשרות הפשוטה, שכן. כלומר, כדי שאדם יוכל לחזור בתשובה, לא די בכך שהוא יעשה מכאן ואילך תמיד טוב, כמו שאומר הרמב"ם בהלכה א', אלא שבכל הסתכלות שלו על העבר, הוא יתמלא בצער ובושה, ויגיד, חבל שעשיתי את זה. זה אפשרות אחת. אולי זאת אפשרות הפשוטה ברמב״ם. אפשרות השנייה, לא יודע, אני אתלבט בשאלה הזאת, שבאמת הרמב״ם אומר, וכן יתנחם על שעבר, זה לא תנאי כדי שתהיה תשובה, אלא על מנת שנהיה בטוחים שהדבר הזה לא יחזור, אדם צריך להתנחם על שעבר. כי כל עוד אתה לא מצטער על מה שהיה, אז מי אמר לנו, מי יתקע לידינו, שכשיבוא הדבר לפניך בפעם הבאה, אתה באמת לא תחזור עליו. ולכן, הנחמה היא לא בהכרח תנאי כדי לדעת שאדם חזר בתשובה, אלא תנאי כדי לדעת שאדם לא יחזור. אבל, אם באמת אדם חזר ולא יחטא שוב, אז התשובה היא תשובה גם אם הוא נזכר בערגה באותם ימים שבהם הוא היה קם מאוחר, ואומר לעצמו, וואו, כשהייתי צעיר עשיתי כך וכך, היום אני לא עושה את זה, היום אני גם לא אעשה את זה, אני יכול לעשות את זה ואני לא אעשה את זה, וזאת נכתבת תשובה גמורה. האם כאפשרות א' או כאפשרות ב', אני לא יודע, אני מאוד מקווה שהקדוש ברוך הוא רחום וחנון ורוצה בתשובתנו, וגם כאשר אנחנו לא מתנחמים, אלא רק מקבלים לעצמנו כאן ולאבא ובאמת לא חוזרים על אותו מעשה, אז גם תשובה של הלכה א' נחשבת תשובה רצויה בפני הקדוש ברוך הוא. שנזכה לחזור בתשובה, נזכרם לקדוש ברוך הוא בימים האלה. חודש טוב.